מחר תתקיימנה הבחירות לכנסת ה-17. ערב יום הבחירות הוא הערב שבו תמה מערכה שהתמשכה על פני שבועות רבים, מערכת הבחירות. נדמה התעמולה, הסתיימו הוויכוחים המרים והקולניים, פסקה ולו ליממה אחת, הטלת הדופי של המועמדים איש ברעהו, ואף תם עידן ההבטחות לבוחר. אנו, אזרחי ישראל, בעלי זכות הבחירה, צעירים וקשישים, חילונים ודתיים, יהודים וערבים, כל בעלי השקפות השונות בחברה מורכבת כשלנו, נקראים למלא את זכותנו וחובתנו להשתתף בהליך ההצבעה ולהשפיע על תוצאות הבחירות. זכות גדולה היא לכל אחד מאיתנו לחיות בחברה דמוקרטית וחופשית, בחברה אשר המשטר בה נקבע על פי העיקרון של כל אחד לכל אחד ולכל אחת. אל יקל הדבר בעיניכם. משטר דמוקרטי אינו דבר מובן מאליו. עד היום, לא בכל ארצות העולם, יש בידי כל אזרח הכוח להשפיע על דמותו של השלטון. נממש כולנו את הזכות היסודית של אזרח בחברה דמוקרטית, ונקיים את זכותנו וחובתנו להצביע. ביום הבחירות, ניתנת לכל אחד מכם ההזדמנות להשפיע על הרכב הכנסת, לקבוע מי יהיו הנבחרים אשר בידיהם תופקד הנהגת המדינה, ומי יהיו אלה שיכריעו בשאלות הקשות של סדר יומה של המדינה ושל החברה בישראל. לכן, פונה אני עליכם בפנייה אישית, בתקווה שגם אתם תחושו, כי הביטוי יום הבחירות הוא יום חג לדמוקרטיה, אינו מליצה, ויש בו ממש. בנימה אישית אומר למי שיצביע מחר בפעם הראשונה, צעירים וצעירות, חיילים וחיילות, עולים שהצטרפו אלינו לא מכבר, זכיתי להשתתף בבחירות ולהצביע פעמים רבות, ועד היום, בהיכנסי לקלפי אל מאחורי הפרגוד, אני עדיין מתרגשת. זה הרגע שבו ללא ציניות וללא חשש, האדם, האזרח, מתייחד עם עצמו ועם עצפונו בלבד. הבחירות חשאיות, ובאין רואה, כל אחד מכם ישים במעטפה פתק הצבעה ובו שם הרשימה שבחר בה. ברגע זה יראה עצמו כל אחד כאילו הוא והוא בלבד משפיע על גורל מדינתו ועל החברה שהוא חי בה. במערכת הבחירות הנוכחית חל שינוי במפה הפוליטית. המפלגות ההיסטוריות עברו טלטלה, והבוחרים הוותיקים עומדים לפני רשימות שלא הכירו. רבים מבעלי זכות הבחירה מאססים, רבים ממתינים ללא החלטה עד הרגע האחרון, ויש האומרים כי הם מעדיפים שלא להצביע, כי לא שוכנעו שיש רשימה המתאימה להשקפותיהם ולשאיפותיהם. זוהי גישה מוטעת. הרשימות המתמודדות הן שיאיישו את הכנסת החדשה, ומהן תורכב הממשלה הבאה. כל אחד ימצא את דרכו אל הרשימה הקרובה ביותר לדעותיו. אך אל לכם להישאר אדישים, כי כל קול משפיע. למתלבטים ולמבקשים להביע מחאה, אל תצביעו בפתק לבן. הפתק הריק אינו נמנה עם קולות המצביעים. המחאה והפתק הריק אינה משפיעה, כי אין לה כל ביטוי. למצביעים בקלפיות המיוחדות, במעטפות כפולות, מעטפה חיצונית ועליה פרטים מזהים, ומעטפה פנימית ובה פתק ההצבעה, היו סמוכים ובטוחים שבחירתכם תישאר חשאית, ואין לחשוש מהזיהוי על גבי המעטפה החיצונית. ועדת הבחירות נקטה את כל האמצעים כדי להבטיח את תקינות הבחירות, את חשאיות הבחירות ואת חופשיותן. נעשתה עבודת הכנה רבה כדי שכל אחד מכם יוכל להצביע. יום השבתון מחר נועד לאפשר לכל בעל זכות בחירה להגיע לקלפי. לכן, לפני שתנצלו את היום לחופשה, נצלו את היום למימוש הזכות לבחור. הצטיידו באחד מאמצעי הזיהוי המוכרים על פי החוק, הגיעו לקלפי, המתינו לתורכם, ככל שתקדימו להגיע, כך יהיה התהליך קל ומהיר יותר. נזכור, מחר הוא יומו של האזרח בישראל, היום שבו עליו כל המחלוקות, כולנו שותפים ומאוחדים ברצון להשפיע ולתרום לחברה שבה אנו ומשפחותינו חיים. לכולכם, יום בחירות מוצלח וטוב.